למה סבא לא יושב על הרצפה? מתי נתת שעג'סט? תקיע לך בסים הגרות. אבל למה? אריאל. עוד, עוד שמר ולם בסילני. ברק הגיע תקצ'וק. הוא לא מאמין בה, קדוש ברוך הוא. עד במה הוא מאמין? בעיקרוב. נלך להתפלל. שמע ישראל, אדוני, אלוקינו, אדוני, אחד. ברוך שם ברוך, אהבת אדוני, אשכנו, נכון. אהבת אדוני, אשכנו, נכון.